שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בהוספה של פעילות מסוג רב שיח או צ'אט. ראשית, עליי לעבור למצב של הפעלת עריכה. כעת, אבחר יחידת הוראה אליה אני מעוניין להוסיף את פעילות הרב שיח. פעילות רב שיח מאפשרת לנו כמרצה וסטודנטים להיפגש לשיח מקוון בזמן אמת. המפגשים האלו הם מפגשי שיח טקסטואליים, מילוליים, אשר נשמרים כל אחד בהיסטוריית מפגשים אותם ניתן לצפות מאוחר יותר כאשר המפגש יסתיים. שימו לב, אני ממשיך. הוספת פעילות רב שיח צ'אט, כותרת, הכותרת הופיעה בדף הראשי של הקורס. הנחיה לתלמידים תופיע כאשר התלמידים, הסטודנטים, יקליקו על הכותרת של הפעילות וייכנסו לדף שבו מוצג רב השיח, המפגש. ניתן להגדיר זמן בו יתחיל רב השיח, הצ'אט. ניתן להוסיף בלוח השנה חזרות נשנות למועדים נוספים בהם מתבצע מפגש רב שיח. אפשרות ראשונה היא לא לפרסם זמנים. אפשרות שנייה לפרסם רק את הזמן הנוכחי ללא חזרות. שלישית, אפשרות לעשות רב שיח כל יום באותו זמן. אפשרות רביעית, לבצע רב שיח כל יום ביום המסוים בו התחלנו כל שבוע. מעין שיחה שבועית או שיחה יומית או שיחה חד פעמית. אני בוחר בשיחה חד פעמית. פרסם את הזמן. כמה ימים לשמור את השיח, היסטוריית השיח? אני בוחר לשלושה חודשים. האם כולם יכולים לראות את המפגשים, את היסטוריית המפגשים? כן. סטודנטים יוכלו לצפות במפגשי רב שיח אשר התבצעו, בין אם הם היו נוכחים בהם או לא. כעת אנו עוברים להגדרות הכלליות אשר מצויות בכל רכיב במערכת מודל. קבוצות, האם לעבוד בקבוצות או לא? אני משאיר את זה ללא עבודה בקבוצות. האם ניתן לצפות או הפעילות תהיה מוסתרת? אני משאיר אותה זמינה. ושתי הגדרות הקשורות בציונים, אני אינני ממלא ומעדכן את ההגדרות. שמור שינויים וחזור לקורס. מחזיר אותנו לקורס. אני מסיים את מצב העריכה. כעת ניתן לראות שנוסף מפגש רב שיח, שאלות ותשובות לקראת הבוחן. המפגש זמין לסטודנטים בשלב זה. קליק לכניסה למפגש. שימו לב, זו ההנחיה. ניתן להתחיל את המפגש באחת משתי האפשרויות הבאות. אם הדפדפן שלכם הוא מתקדם, אקספלורר 7, 8, לאחרונה יצא גם 9, פיירפוקס 3 או 4,
כרום, כל הדפדפנים האלה, כל משתמשי הדפדפנים האלה יכולים להשתמש בקישור העליון. מי שיש לו דפדפן ישן או דפדפן לא תקין או כל מיני סוגים של דפדפנים על סלולריים, מוזמן להשתמש בקישור הזה. אני מתחיל מהקישור העליון. שימו לב, ייפתח חלון חדש. בצד ימין יופיעו שמות המשתמשים, המשתתפים במפגש. מצד שמאל מופיעה השיחה. Enter במקלדת. מוסיף את מה שכתבתי בשורה לדף. Enter שוב, כפתור במקלדת. קליק על צפצוף. ישמיע צפצוף במחשב של המשתמש עליו הקלקתי, כדי למשוך את תשומת הלב של משתמש מסוים. משתמשים חדשים שמצטרפים לשיחה יצפו בשיחה מאותו רגע שנכנסו. לדף לוקח מספר שניות להתרענן בין תגובה לתגובה, כך שיש להיות סבלנים, לא תמיד התגובות נראות בצורה מיידית. למשתמשים שמצטרפים או כאלה שעוזבים. לסיום, X לסגירת החלון. כאשר תלמיד חדש נכנס לדף הרב שיח, הוא תמיד יכול לראות אלה משתמשים נמצאים כרגע בשיחה. קישור זה מופיע למורה ולתלמידים, לסטודנטים, כדי לראות מפגשי רב שיח ישנים. טרם מסתיים מפגש הרב שיח, כך שאין קישורים למפגשים ישנים. לסיום, אני חוזר לדף הראשי של הקורס, קליק על שם הקורס. מפגשי רב שיח יכולים להיות בסיס לפעילות נוספת. בברכה ובהצלחה לכולם.